בסרטון הזה אני רוצה לדבר על מייבש כביסה אלקטרולוק שהוא לא מחמם, בעצם מראה תקלה E60. ויש מייבשים בעצם שיש להם שני תרמוסטטים, שתרמוסטט אחד אפשר להחזיר אותו לעבודה, ויש מייבשים שזה תרמוסטט בודד שיש בו נתק וצריך להחליף אותו. הבעיה שצריך להחליף את התרמוסטט הזה מאוד מאוד בזהירות, כי המייבש הזה בעצם, מייבשים האלה זה סוג של קרטון מה שנקרא, והם סוג של חד פעמי, יושבים עם ניטים על הגוף חימום, צריך לנתק את זה בזהירות על מנת לא לפגוע במשטח, וגם שברגע שמוציאים אותו, בדרך כלל, בוא נגיד ככה, מחליפים גוף חימום קומפלט בגלל התרמוסטט הזה, אבל אני מחליף תרמוסטט, ואז צריך בזהירות לשים ניטים, ליצור ניטים חדשים, שהניטים הם מתאימים מבחינת האובי של החור ומבחינת האורך של החור. את התרמוסטט הזה כבר, מה שנקרא, ניתקתי אותו, אני רק רוצה להראות שיש פה חורים, ובחורים האלה צריך לתאם ניטים, שבעצם גם הניטים לא נוגעים בצד השני בסליל, ואז יכולים לגרום נזק בלתי הפיך לגוף חימום, לקרוע את הסליל, לעשות קצר. קיצור, צריך להפעיל את זה בצורה נכונה. גם בגוף חימום השני, שיש לו שני תרמוסטטים, יש תרמוסטט שהתרמוסטט הוא נראה דבר כזה, שניתן לייצר בו חור, גם צריך לעשות את זה בצורה עדינה, כי הרבה פעמים יש לו מין לחצן פנימי מאוד רגיש בפנים, שיכולים ללחוץ את זה לא בצורה נכונה, ולפגוע במנגנון הפנימי. זאת אומרת, לחיצה עם איזשהו מחט מסוימת, לוחצים אותו פנימה ומחזירים את התרמוסטט לעבודה. עוד פעם, במקרים מסוימים זה גם יכול לא לעזור, כי הרבה פעמים תרמוסטט לא קופץ סתם, הוא קופץ בגלל סיבה מסוימת, או שלא מנקים את הפילטרים בזמן, או שלא מנקים את המייבא בזמן, או שבעצם יש רכיב בתוך המייבש שגורם לו להתנתק. זאת אומרת, התרמוסטט הזה אף פעם לא מתנתק סתם, צריך להבין מה הסיבה שגורמת לו להתנתק. חברים יקרים, אם אתם רוצים לקבל מני שירות, אתם מוזמנים להיכנס מתחת לסרטון, לראות באיזה אזור אני נותן שירות. אשמח לעזור לכם, שיהיה בהצלחה, יום טוב ולהתראות.